אנחנו נמצאים פה בקבר שמשון הגיבור, כמו שאתם רואים, קבר מיוחד במינו ובסוגו, משהו מדהים ביותר. שמשון שפט את ישראל 20 שנה, היה לו כוח גדול מאוד, הקבר הזה מסוגל לישועות, כמו ששמעתי מהינוקה, הייתי איתו פה, במקום הזה כמה פעמים, הסיפורים והישועות שיצאו מהמקום הזה, בלי עין הרע ברוך השם. כל מי שיש לו איזה צרה, הוא רוצה להתפלל, לקירוב הגאולה או הצרה הפרטית שלו, בוודאי להגיע למקום הזה, רק לראות את המקום הזה, כמו שאתם רואים, מקום פסטורלי מדהים ביותר. יש פה בקרוב למקום, יש פה מעיינות, יש פה דברים נפלאים מאוד, לבוא ולהיווכח, להתפלל, מקום עצום ביותר להתבודדות, מי שרוצה להתבודד במקום הזה, דבר גדול מאוד, כאן זה ייפתח לו הלב, ונזכור מה שרבי נחמן אמר, על ידי השתתחות על קברות צדיקים, אומר רבי נחמן, עושים לו טובות, אף על פי שאינו ראוי לכך. ושמשון הגיבור היה קדוש עליון, זך ונקי, ששפט את ישראל, גדולים צדיקים במיתתן יותר מבחייהם, שהקדוש ברוך הוא יזכה אותנו, שנזכה היום הזה, ערב ראש חודש סיוון, שמסוגל מאוד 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 להתפלל על הילדים, שעם ישראל יזכו לישועות גדולות, ונוראות ונפלאות, ויזכו לילדים צדיקים, קדושים וטהורים, זכים, וכל עם ישראל יזכו לישועות ושפע רב בכל העולמות, כן יהי רצון, אמן ואמן. אמן.